ערב ראש השנה, הסגר בעיצומו, בכל כבישי הארץ יש מחסומים של המשטרה. במקום אחד לא היה, אין ולא יהיה סגר. בקשר שלי עם האהובים עליי בגן עדן, אמא שלי שנפטרה לפני כחודשיים, אבא שלי שנפטר לפני כ-12 שנה, וסבא שלי, על שמו נקראתי, וסבתא שלי. אני נמצא איתם בקשר מתמיד. אין זום, יש תקשורת ישירה איתם. אני מאחל לכל עם ישראל שנעבור את הסגר בשלום, שנשמע להנחיות, ושנשמור אחד על השני בערבות הדדית. שנה טובה וחג שמח.